אהלן, אני צער גרונר, ילד בן 37. לפני 13 שנה הייתה לי פגישה לא נעימה משאית. גם הזיכרון לטווח קצר שלי נפגע קצת מאוד. כאילו, שלום, אני צח, ילד בן 30. זה אפרופו זיכרון, חכה. חברים מתכננים לי תוכנית שיקום בתל אביב. אני הולך לעבור טיפול בדיבור, אני הולך לעשות פלוינה, קיקבוקסינג, דיקור, יוגה וצ'י גונג, אין לי מושג מה זה. בקיצור, די להיקרא שם, אבל אני הולך לנצח, ואני מה זה מפחד מזה. נראה לי גדול מאוד, נראה לי ענק. מסקרן אתכם? רוצים לשמוע עוד דברים? מה יהיה בהמשך? אתם מוזמנים להצטרף. בואו, במוניכם, אבל אחד אחד. יותר נכון, אחת אחת.